המתנדבים שלנו מצטרפים לארגון כבר בגיל 15 וזוכים להציל חיים ולסייע לקהילה. נותנים מדמם למען המדינה בזמן שגרה ובשעת חירום. עוזבים הכל כדי לסייע לאדם במצוקה בלי הבדל דת, גזע ומין. בכל גיל, הצלת חיים היא מטרתם העליונה. מחוזקים באמונה ובאהבת האדם, באחדות אנושית אמיתית ומתמשכת. גברים מכל המגזרים, נשים מכל קצוות ישראל. במזג אוויר חם או קר, ביום ובלילה. במשימות הכי מאתגרות שידעה ישראל ובזמנים הכי קשים. בארץ ומחוצה לה, בכל מקום לו הם נדרשים. המתנדבים שלנו הם שהופכים את הארגון שלנו למשהו. יום המתנדב הבינלאומי שמח. מצדיעים לכם ולכן. תודה על עשייה ברוכה בכל רגע ובכל דקה. אנחנו מלאי הערכה אליכם, על כל העשייה, על כל הנתינה שלכם, למען הצלת חיים במדינת ישראל.